נעריה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ככה בעזרת השם, תחילת שבוע, שבוע קריר, ככה בנעריה. תמיד כיף לבוא למקום הזה, באמת באמת. ולדרוש דרשה מיוחדת שבאמת אני מקווה שנצא כאן כולנו ביחד, נשים למעלה, גברים פה למטה, עם הרבה תובנות לחיים, במיוחד שאני רואה פה ציבור מעורב גילאים, חלק צעירים, ילדים, נערים, מבוגרים, בוגרים, אפילו סבות לנכדים. ואני חושב שדווקא, כמו שאומרת הגמרא, זקנים יעידו על מה נכון בחיים. ואולי באמת היום אחרי השיעור הזה אנחנו באמת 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 פה ביחד נגיע לאיזושהי מסקנה אחת, שאולי בחיים הבנו את הדברים לא נכון כמו שהם כתובים. יש גמרא בנדרים סמך ד' ב' ועבודה זרה א', אבל הגמרא בנדרים מביאה על ארבעה אנשים שאומנם הם חיים, הם הולכים, נושמים, מדברים, אבל הם מתים. ולגמרא הזו יש המון המון פירושים, מי שפותח את עיני יעקב, ומי שפותח את הפירושים על הגמרא בנדרים, ומדרשים על הגמרא בנדרים, הוא רואה חידושים שהוא לא חשב שהוא ימצא, כי בפשוטו זה לא באמת ככה כמו שזה נשמע. ואני בשיעור מאוד מאוד חשוב היום, רוצה שנלמד אותו יחד. אני מאמין שאני אתן גם לקהל להשתתף איתי, ואני מקווה שנוציא מכאן את השיעור הכי טוב שאפשר להוציא. כי מי שיבין את השיעור הזה, ילמד לקח מהשיעור הזה, ישכיל מהשיעור הזה, הוא לא יצא מכאן כמו שהוא נכנס לכאן. אומרת הגמרא בנדרים, תנא, ארבעה חשובים כמת. יש ארבע שחשובים כמו מתים. החשיבות שלהם בעולם זה כמו מת. יש אדם שאיבד עכשיו מישהו והוא היה בהלוויה שלו. הוא גם ישב שבעה עליו, הוא גם ישב ובשנה הוא היה בהשכרה שלו. והוא יודע שאותו אחד כבר לא קיים, הוא מת. לא צריך להוכיח לו, הוא ראה את הקבורה, הוא ישב שבעה. הבן אדם הזה כבר לא יחזור מהמתים, רק בתחיית המתים. הוא יודע שמבחינתו שמזכירים את האדם הזה, הוא כבר לא בין החיים, הוא חשוב כמת. אומרת הגמרא, הוא נקרא כמת, אבל יש חשוב כמת. יש אדם שעדיין חי, לא הייתה לו הלוויה, לא הספידו אותו, לא ישבו עליו שבעה, אבל הוא נחשב כמו אותו אחד שכבר לא קיים, לכן הוא חשוב כמת. מי הוא? אומרת הגמרא ארבעה, אני, אדם שהוא אני, אדם שהוא רוצה לעבור לקנות משהו ואין לו. אדם שרוצה לקנות בגד שקר לו ואין לו. אני רוצה להגיד לכם משהו נעריה. מי שחושב שמה שהיום אתם רואים זה קשה, זה לא כלום לעומת מה שתראו שיהיה קשה. זה לא אני אמרתי. זה הבעל שם טוב. זה רבי נחמן. זה כל האחרונים הביאו את הראשונים, וכל האחרונים שהביאו ראשונים, אמרו שמה שיראו האחרונים, לא ראו האחרונים. מה הכוונה? האחרונים, הקדושים, הביאו את הראשונים. והם אמרו שתבוא תקופה של האחרונים שזה אנחנו, שמה שאנחנו עוד רואים ועכשיו ראינו, זה עוד לא מה שהילדים שלנו עוד יראו. והתקופה, אומר הבעל שם טוב, שתהיה עניות בעולם, לא הייתה עניות כזו מאז בריאת העולם. שתבינו, מי שלא מאמין בזה, כופר בתורה. מי שלא רואה את זה, הוא עיוור. היום אני אומר לכם, יש אנשים כבר היום מגיעים לסופרמרקט עם עגלה. הם מגיעים לקופה, מעבירים דברים. הוא יודע שיש לו 400, הוא כבר הגיע ל-440, ויש לו עוד חצי עגלה, הוא אומר, סליחה, רגע, רגע, את זה תבטלי, את זה תחזירי, את זה תשימי, לא, את זה אני מוותר, את זה אדיר אני לא רוצה. היום כבר, אתם רואים את זה בסופרמרקט, צדיק, אתם רואים את זה, אבל היום כבר אנשים מגיעים לקופה, הם כבר לוקחים רק את מה שחשוב.
הם לוקחים רק את מה שחייב. אנשים אין להם היום מה לאכול. מעל מיליון ומשהו ילדים רעבים, רעבים בישראל. אז אולי לכם יש, אולי לכם לא חסר. אבל מי שלא יעריך את הממון שלו, מי שלא ישמור על הממון שלו, מי שלא יעשה עם הממון שלו מבורך, הוא יראה בעוד מכולל, כך אומרת הגמרא, על מרתה בת ביתוס. היה לה ממון רב שיכלה להחזיק את כל ירושלים. עשירה הייתה. ובסופו של דבר, לא היה כלום בשוק, לא נשאר מה לאכול. וזרקה את כספה. אומרת הגמרא, יבוא דור הפוך עם מרתה בת ביתוס. יהיה הרבה מה לאכול, רק לא יהיה איך לקנות. אתם תראו עוד מעט אנשים עוברים ליד מקולת. רואים את המקולת, צריכים לקנות, אין להם מה לאכול. אתם עוד תראו את זה. וככה אמרה תורה, דור שבא בו משיח, עניות תרבה, והיוקר יאמיר, והיין יהיה ביוקר. אתם יודעים מה זה אומר? כמה עולה היום יין תירוש לשבת? תלוש, כמה עולה יין תירוש לשבת? כמה? היום יש מבצעים, 2 ב-20. אומרת הגמרא, נגיע למצב שהיין יהיה יקר. אנשים יגידו, 20 שקל יין, אין לי לקנות. אתה לא מאמין שזה יקרה. אומרת הגמרא, אתם תראו שזה יקרה. היום אתה בא למסעדה, אין לך תו ירוק, אז אתה לא יכול לאכול. מי המפסיד העיקרי? בעל המסעדה. מי מחר בגלל שלא אוכלים אצלו, מי יפטרו אותו? העובדים, והשפים, ובעלי המקומות, וכולם נפגעים. ואתה תראה את כולם נמענים. למה? תסתכלו מה כותבת הגמרא הקדושה שלנו. אמרה הגמרא בסוטה ממתת. אומרת הגמרא, דור שבא במשיח, רשעים שולטים על העולם, ומטרתם להיות עשירים בלבדם, ולהפוך עניים את כל עולמם, ולהיות שליטים, והם נקראים אל זר, כי הפכו עצמם לאלוקה. יבוא דור, יהיו אנשים רשעים, עשירים, שיהיה להם בתים, ממון, כספים, איים פרטיים, והמטרה שלהם תהיה שהם יישארו לבד בחיים. וכך אומרת הגמרא, לומדים מספר בראשית, פרשת בראשית, שכינה אח לאחיו, וראה שאחיו יש לו שתיים, ולא יש רק אחת, קין והבל. קין ראה שלהבל יש שתי נשים, שזה היו שתי אחיות, ואמר לי, יש אחת. מיד כינה לו ואכל אותו את כל גופו. נשך לו את כל הגוף עד שיצא נשמתו. ולמה עשה כן, אומרת התורה? כי רצה את כל עולמו רק בשבילו. כבר מבריאת העולם, אנשים רוצים להישאר לבד. לא רוצים שיהיה לכולם, רוצים רק לי, רק בשבילי. אומרת הגמרא, כך יהיה בסוף הדורות. אתה תראה עשירים מתעשרים, ואנשים פשוטים עניים, ועניים מתים. מרעב מתים. תראה היום כל מי ששולט בכנסת, זה אנשים בעלי ממון. כל מי שהיום ראש ממשלה שלך, ראשי הממשלה שלך זה לא אנשים פשוטים. ראשי הממשלה שלך זה טייקונים. זה אנשים שעשו אקזיטים במיליונים, מוערכים במיליארדים. בזמן שהם, המשפחה שלהם טסה לחוץ לארץ לבלות, ליהנות, לטפס על העצים כמו קופיקו. אנחנו פה אין לנו מה לאכול אפילו בננות. סוגרים עלינו, מקשים עלינו, גומרים אותנו, לא מקלים עלינו. שופכים אותנו יום-יום. עד שאומרת הגמרא, מטרתם של אותם רשעים, עשירים, להביא אותנו להיות עניים. לכן אומרת הגמרא, למה אני נחשב כמת? אומרת הגמרא, כי אני זקוק לעזרה של הבריאות. כך בן אדם אני. הוא לא יכול להיות איש אמת. קשה לו להיות איש אמת. למה? כי אם הוא יגיד את האמת שלו, הוא יישאר אני כל החיים שלו. למה אדם שאומר את האמת שלו, אף אחד לא ירצה לשמוע אותה. וגם כן, אני אף אחד לא שומע אותו גם ככה. אתה פעם באת להומלס, אמרת לו, תן איזה דבר חוכמה. פעם באת לאיזה אחד שעכשיו נמצא באיזה מקלט לעניים. אמרת לו, אחי, תן איזה חידוש, איזה חוכמה, משהו מהחיים שלמדת. אנשים לא רוצים ללמוד מעניים, למה? הוא רואה את העני ככישלון, הוא אומר, מכישלון למה שנלמד? להגיע לאן שהוא יגיע, אני לא אגיע. אומרת הגמרא, ההפך. לך לעני ותלמד ממנו איך לא להגיע לעניות שלו. אבל בני אדם למה נשארים? לעשיר. הוא עשיר? בוא נשמע את דעתו. איך אומרת הגמרא? רוב העשירים אינם חכמים. אך הקדוש ברוך הוא השפיע עליהם שפע.
לתת להם את חלקם בעולמם. קח שני אנשים, אחד שהגיע לפת לחם, ואחד שהגיע לעשירות. אומרת הגמרא, דע לך שאתה יכול ללמוד בזה שהגיע לפת לחם יותר מזה שהגיע לעשירות. כי זה שהגיע לעשירות הגיע ממזל. זה שהגיע לפת לחם הוא נכשל. ממי לומדים יותר? ממי שנכשל. איך אדם יודע להגיע להצלחה? לא דווקא מזה שהצליח הוא לומד. אם הוא מתקרב למצליח הוא יצליח. אבל איך לומדים להגיע להצלחה? דווקא מאלה שנכשלו. כי בעקבות אלה שנכשלו, תלמד מהם, לא תיכשל אתה. ואני, מסכן. אף אחד לא רוצה לשמוע לו. קח ילדה מסכנה ברחוב. מסכנה. לא במעמד, לא מיוחסת, כלום. מי יתייחס אליה? מי ירצה אותה? היום את מי רוצים? היום אחרי מי נמשכים? אחרי מי שיש לה יותר עוקבים? אחרי מי שיותר יש לה לייקים? אחרי מי שהעלתה, העלתה היום עוד איזה פוסט חדש, עוד תמונה בעירום חדשה, עוד איזה בגד ים חדש, עוד איזה מכונת שיזוף, עד שהיא נשרפת. איזה בחורה מקבלת לייק? זאת שהורידה את ציפורניים, ואמרה חלס אני חוזרת לטבעי, או זאת שעשתה את ציפורניים חדות כמו גרגמל? יש היום את הג'לי, לק, ג'לי הזה, זאת היא מגרדת את האוזן מכאן. היא שורטת אותך במרחק כמה צריך לשמור, 2 מטר? היא שורטת אותך. מי היום נחשב? הדעה של מי נחשב? של זאת עם היותר לייקים, עם זאת עם המשורר הדגול, הזמיר, הרב הגאון שליטה, הרב אייל גולן. איך הוא שר? יש לך הכל, אבל אין לך וי כחול. ואם אין לך וי כחול, זה אצבע בעין של אנשים, אז אין לך כלום. אז מה אם יש לך הכל? וי כחול אין לך, זוזי. אומרת הגמרא, חוכמת העני לא נשמעת. למה? כי עניים אינם אנשים רוצים בקרבתם, כי הוא עני. לכן אומרת הגמרא, ממון אין לו. תגיד לי, נשאלת לכם שאלה כל אחד פה, שיהיה גבר, יהיה אמיתי. אתה רואה אדם עכשיו עשיר, נוסע על מייבח. מצד שני, אדם נוסע לחיפושית. שניהם יוצאים מהאוטו, עם מי אתה עושה, למי אתה כזה מחניף? אחי, מה נשמע, מה קורה, מה זה? למי אתה יותר מחניף, לזה עם החיפושית או לזה עם המייבח? לזה עם המייבח. למה? כי אומרת הגמרא, אני אינו נחשב בעולם. מרוחקים ממנו אנשים. לכן אומרת הגמרא, אני נחשב כמת. לא רוצים לשמוע אותו, לא רוצים להיות איתו, לא מתלהבים ממנו. שום דבר, הוא לבד. עד לפה אתם מקבלים שאני זה כמו מת? ברוך השם, תודה רבה, נעריה. אומרת הגמרא, מי עוד נחשב כמת? מצורע. מי זה מצורע? אדם שחולה בחולי, שאסור להתקרב אליו. ואם אתה מתקרב אליו, אתה יכול להידבק ממנו ולהיפגע. היום אדם חולה קורונה, הוא בגדר מצורע או לא? איך כן, תוכיח לי? לא מתקרבים אליו. אם הוא בלי מסכה, מורידים לו את האף. נכון? ואם הוא משתעל, חייב מיטה. אני נכנסתי יום אחד לאיזה תחנה דלק, שכחתי מסכה באוטו. אמר לי איזה מישהו עם אח שימו יאבד זכרו מעל האדמה הזאת, אמן. תגידו אמן. אמן. תודה, באמא שלכם. אמר לי, שי מסכה. אמרתי לו, מה? שי מסכה. אמרתי לו, בסדר, אני אשים. וואלה, צא. אמרתי לו, צא אתה, עם אח שמך. אמר לי, צא, שי מסכה, אני במשטרה. אמרתי לו, אין בעיה עם אח שמך, אני אשים מסכה. אין לי ברירה, אני צריך לשים דלק. עכשיו אני אהיה גיבור עליו, אני לא מגיע לתחנה הבאה, אבל אני בדרך לירוחם. אין לי ברירה, אם אח שמו צריך לתדלק לי. שמתי מסכה, באתי לשלם לו, עשיתי לו, ההוא ברח. אמרתי לו, מה קרה, יש מסכה? לא, וואלק, לא, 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 לא. השם ייקח אותך. הלכתי. היום בן אדם רק משתעל ומצורע. הוא לא שם מסכה ומצורע. ואם הוא חס ושלום חולה קורונה, אשתו מעבירה לו כוס דרך החדר הרביעי, דרך הסלון. למה? אל תדביק אותי. תמות לבד, ממי. אומרת הגמרא, מצורע, לא מתקרבים אליו. מרוחקים ממנו.
שלא תדעו, נהריה, שלא תדעו. הורים התחננו, אני ראיתי את הסרטונים האלה, הורים התחננו לראות את הילדים שלהם בבית אבות. אמרו להם אסור, את חולים קורונה. הורים התחננו, תן לראות את הילד, לחבק אותו פעם אחרונה. ראיתם את הסרטון הזה? לא נתנו להם. אומרת הגמרא, מצורע חייב כמת, נחשב כמת. למה? כי הוא לבד. כי אי אפשר להתקרב אליו. אתה יודע מה זה בן אדם לבד בעולם? אני ישבתי עכשיו עם מיכאל שלנו, האהוב שלי. אני רוצה להגיד לכם משהו, נהריה. הדור הזה הוא דור מה זה מסכן. השם ידי, זה הדור הכי מסכן שאני חושב שאי פעם מישהו חווה וראה. זה הדור הזה, הוא מסכן של המסכנים. הדור הזה לא מסוגל להיות לבד. הדור הזה, העונש הכי גדול בשבילו זה תשאיר אותי לבד. אני רואה את הילדים האלה, הם מוכנים לתת את הגוף שלהם. אני רואה את הבנות, לא את אלה שפה, צדיקות. אני רואה בנות בחוץ, מוכנות לתת את הגוף שלהם. מוכנות לתת הכל בשביל גבר רק שיתייחס אליהם. היא לא מוכנה להיות לבד. אני רואה ילדות, ילדות טובות מבית טוב. היא מושפעת מהסביבה. היא רואה, זאת היא הולכת, זאת היא מטיילת, זאת היא זה, זאת היא מעלה פוסט, זאת מעלה סטטוס, זאת מעלה קקטוס. היא אומרת לעצמה, תראה את כולם, אני לבד. אני רואה בחורים היום, בחורים צעירים. אומר חשמה, אני, אלה הלכו לאיזה מסיבה, היום ברוך השם זה מסיבה, זה כבר לא מסיבות אלכוהול וסמים קלים. היום זה כדורים, אתה רואה אותם, היא ישאל לפחד להיות גבר. היום, השם ירחם מה הולך. בחורה מוכנה לאבד את כל החיים שלה, כדי לא להיות כמה ימים לבד, כדי לא להיות שנייה לבד, לא מסוגלת לבד, לחפש מה לעשות מהשעימום. אל תשאיר אותי לבד. אני רואה היום בחורים, הוא מנסה לשמור על טהרה, על קדושה, קשה לו. למה? אומר רבנו, קשה לבד. אומרת הגמרא, מצורע הוא אדם בודד. ומי שאדם בודד הוא אדם מצורע. אתם יודעים כמה ילדים בבתי ספר מתאבדים בגלל פוסטים שרושמים עליהם, עושים להם לינץ'? אתם יודעים כמה ילדות פה, שאני אומר לכם אולי לא פה, אבל ילדות בגילי 15-14 הלכו, בלו 200 כדורים, נהיו פסיכופתיות, מאושפזות בבתי חולים של חולי בנפש, כי הדירו אותה מהחברה, השאירו אותה לבד, עשו עליה חרם. אומרת הגמרא, אדם מצורע, אדם בודד, זה אדם חולה. זה אדם שאין לו חיים. בגלל זה אני תמיד חינכתי את הילדים שלי, אני מחנך אותם כל הזמן. כל מי שאתם רואים בכיתה שלכם חלש, כל מי שאתם רואים בכיתה שלכם שמתנפלים עליו, כל מי שאתם רואים בכיתה שלכם שהוא החלש, לכו איתו. כי אתם מצילים את המצורע הזה, את הבדד הזה. אל תלכו עם אלה המקובלים שיושבים בספסל האחורי באוטובוס. תשבו עם אלה מקדימה, המסכנים, החלשים האלה, שלא מתייחסים אליהם, שבועטים בהם בדרך, שיורקים עליהם. אתם מצילים ילד מצורע מלהתאבד כי הוא בודד. מי מלמד את זה היום? איפה מלמדים את זה? היום מלמדים אדם, אף פעם אל תהיה לבד, תעשה מה שאתה רוצה, לך, תמצא לך, מה, העולם הזה הוא גדול, העולם הזה הוא הכל יכול, העולם הזה הוא פתוח, העולם הזה הוא, העולם הזה גומר את כולם פה אחד אחד. אומרת הגמרא, דע לך, אם הבנת שאני, הוא חשוב כמת, דע לך שמצורע לא פחות. כי מי שלבד הוא חשוב כמת, אדיר. אתם מסכימים עם זה? קשה להיות לבד. לא פשוט להיות לבד. אומרת הגמרא, מי הוא השלישי שחשוב כמת? סומה. מי זה סומה? עיוור. שלא תדעו, שלא תדעו, שלא תדעו. ברוך השם, כולכם פה רואים בשתי עיניים. שלא תדעו, יש אנשים רואים בעין אחת, מסכנים, סובלים, יש להם צריבות, יש להם כאבים. אתם יודעים מה זה לפתוח את העיניים ואתה לא רואה כלום, אתה עדיין רואה שחור? אתם יודעים מה זה להיות אדם עיוור? אומרת הגמרא, מה עיוור? עיוור הוא בדד. למה? במחשכים יושב. עכשיו יש אור, אבל הוא בחושך. אתה רואה אור צדיק שלי, הוא רואה חושך. אתה יכול להגיד שלום למי שאתה רואה, הוא לא רואה אף אחד. הוא רק אומר לך שלום, אומרת לו שלום, כי הוא לא יודע שאתה נמצא, הוא רק שומע. מה עוד הגמרא אומרת שיש לו משהו, הוא גם חירש. הוא אדם לבד. קח אותך, יום אחד סגור את העיניים. יום אחד אל תפתח אותם, אתה יכול? אתה דקה לא יכול. דקה אתה לא יכול.
אומרת הגמרא, לכן תלמד שמי שעיוור הוא נחשב כמת. ואי, די, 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 לא צריך לפרש את, לא צריך לפרש את הסומה. תראה אותו יושב תמיד יחידי, גם שיושבים סביבו עדיין יחידי, כי אינו רואה, כי הרי גם שאור לו, חשיכה בו, יש בו חושך בעיניים. אומרת הגמרא נחשב כמת. תבוא לי עיוור, תגיד לו, תראה איזה עולם יפה, איזה מפלים. הרגת אותו. הוא רוצה לראות את מה שאתה רואה, הוא לא יכול. אומרת הגמרא, מי הרביעי? הרביעי, אומרת הגמרא, מי שאין לו בנים. אתם יודעים איזה אדם מסכן זה שלאח שלו יש ילדים, לאחותו יש ילדים, והוא התחתן ראשון, ואין לו ילדים. הוא רואה את האחיינים שלו רצים סביבו, אבא, אבא, אבא. הוא כבר נשוי 17 שנה והוא לא שמע את המילה אבא. הוא יודע, אני אבא לא יהיה בעולם הזה. אני אהיה בעל, אני אהיה בן, אני אח. לי לא יקראו אבא. אומרת הגמרא, הצער של חסוך בנים הוא צער גדול. ואנחנו לומדים את זה מרחל, שאמרה ליעקב, יש בנים עם לאה ולי אין בנים. איך אני אמשיך לחיות ככה שאין לי בנים, אין לי ילדים? איזה צער נכנסה. כך אישה שלא יכולה להתפקד. לא יכולה להתפקד, לא יכולה להתפקד, לא יכולה. אין לה זרע, אין לו זרע של כמה, אין לה פרי בטן. אומרת הגמרא, חייה נחשבים כמתים. אומרת הגמרא, למה? אומר, כי אדם שאין לו המשך, אין לו חיים. תראו לכם שחס ושלום, חס ושלום, כולנו פה עכשיו היינו בגדר עקרים. מה זה אומר? שאחרינו מה יש? כלום. אישה לא יכולה להביא ילד בלי גבר. ואם אנחנו עקרים, או אישה עקרה, אפשר להביא מאישה אחרת. אבל אם גבר עקר, אי אפשר להביא ממנו ילדים. ואותה אישה היא לא פחות מסכנה מאותו עקר. כי היא לעולם לא תוכל ללדת מהבטן שלה. אתם יודעים מה זה אישה שיש לה בטן ויש לה ילד? אתם יודעים מי קשור יותר לילד? אימא. אומרת הגמרא, למה? אימא נקראת אימא אדמה. למה אימא אדמה? כי ממנה יצאו. מהאדמה יוצא הגזע, ומהגזע יוצא ענפים ופירות. מאיפה יוצא הילד? מהבטן של אימא. אתה יודע מה זה אישה שאומר לה, רופא את הקרה, לא תוכלי להביא ילדים? זאת אישה שגמרת לה את החיים. אתה יודע מה זה זוג? חי 30-40 שנה ביחד, אין להם ילדים. אתה יודע איזה זוג, זה איך שלהם, אולי זוגיות יפה. איזה זוגיות יש להם, איזה אהבה יש להם, איזה חברות יש בהם. אבל אין להם רעש בבית. אמרה פעם מישהי לבעל שם טוב, אמרה לו הבעל שם טוב, אני כמה חודשים חיכיתי להיפגש עם הרב הצדיק. אז השמה שאמר לה, שנייה, יש פה מישהי, הייתה לפניך צדיקה. אמרה, אין בעיה, סליחה. אז הוא אמר להם, אפשר פשוט רק, שתעמדי בצד, רק היא ממש שאלה קטנה, והיא תצא. תיכנסי, בסדר? היא שומעת את זה שנכנסה, אמרה לבעל שם טוב, תשמע, הרב, אני כבר לא יכולה. מה את לא יכולה? 8 ילדים גמרו אותי. מה גמרו? צועקים, צורחים, שוברים כוסות, כיסאות, מרביצים, רבים, אני כבר לא יכולה. הרב יברך אותי לנחת מהילדים האלה כבר. אמר לבעל שם טוב, יהיה לך נחת, אמן. נכנסה אישה שהייתה אחרי, אמרה לה, בעל שם טוב, סליחה שאני מציירת אותך, אני יכולה לבקש, באתי לשאול שאלה. אני לא רוצה לשאול שאלה, אני רוצה לבקש בקשה. אמר, לא, תשאלי. לא, לא, אני באתי עם שאלה. אבל החלטתי שאני משנה את השאלה לבקשה. מה הבקשה? אני רוצה את הצער שיש לה שתביא לי. למה? כי באתי לשאול אותך למה לי אין את הצער שיש לה. למה הבית שלי שקט, אין לי רעש, אין לי שבירת כוסות, אין לי גלדים. איך אומר רבי נחמן מליקוטי מוהר"ן? מה שיש לאדם לא מעריך, ומה שאין לאדם רוצה, וכשיש לו מאבד, ורק אחרי שמאבד הוא מעריך. אנחנו לא מעריכים מה שיש לנו. תמיד מחפשים מה אין לנו, איפה חסר לנו. אבל מה שיש לך, יש אחר שרוצה, ואתה מתלונן על מה שיש לך. וזה בעצם מה שחסר לו. תשתוק. אומרת הגמרא, מי שחסוך בנים, אין לו המשך. ואם אין לך המשך, אתה מת. אחרי שהלכת, אין מי שיגיד לך קדיש.
אין מי שיספיד, אין מי שיזכיר, אין מי שיעלה את נשמתך. אתה מת. אמרה תורה, ארבעה אלה חשובים כמתים. למה? מי יודע להגיד לי, ועכשיו אני שואל את הקהל שאלה, מה משותף לארבעה שהגמרא אומרת חשובים כמת? נשים גם יכולות להשתתף. מה, השתבח שמולד, יש פה מאות ומאות נשים ומאות גברים? אף אחד לא יודע למה. אה, כן צדיק, ברוך השם, אני פשוט בתורות, כי יש פה מלא שזה. אה? טוב מאוד. מחנה משותף אומרת הגמרא, ארבעתם בודדים. אני, אף אחד לא רוצה אותו. סומה, אף אחד לא, הוא לא רואה אף אחד. חסוך בנים, הוא לבד, אין לו המשך. מצורה, אף אחד לא מתקרב אליו, הם כולם בודדים. הלאה. מפה אתה לומד שמי שבדד, זה מת. הלאה, מה המחנה משותף לארבעתם עוד? מי יודע להגיד לי? איי, שלא תדע, שלא תדע. לא, זה אתה מדבר בינו לבין הקדוש ברוך הוא. הגמרא פה דנה דווקא... מה שעכשיו אמרת, כותב המאירי, שמה שאתה אמרת, יש פירוש על זה בין בן אדם לקונו. דווקא כאן נאמר בן אדם לחברו. בן אדם לחברו, ארבעתם בודדים. מה עוד מחנה משותף? מי יודע להגיד לי? מי זה רוברט? איפה רוברט? מי זה רוברט? יצא. ומי זה מאור אלפסי? אז, איבת, השם יברך אותה. יש תשובה למזמינה, למזמינים של הערב אולי? מה משותף בין ארבע שהזכרנו עכשיו? ארבע אלה, מה הם מרגישים? קרובים להשם או רחוקים מהשם? ארבע אלה, מה הם מרגישים כלפי השם? רחוקים או קרובים? למה רחוקים? למה? סומה, אני לא פטור, אבל מה הוא מרגיש? שתפילותיי לא נשמעות. חסוך בנים, מה הוא מרגיש? שתפילותיי לא נשמעות. עיוור, פטור מצוות, חלקן, כן, לא נכנס עכשיו להלכה. מה הוא מרגיש? רחוק, בחושך, השם נקרא אור, אור לי. ומצורע, מה מרגיש? לבד, רחוק מהשם. מה עוד המחנה המשותף אומרת הגמרא? שהחברה לא רוצה בקרבת ארבעתם. למה? אני... מי החבר הכי טוב של אני? מי? מי החבר הכי טוב של אני? לא? לא? מי החבר הכי טוב של אני? לא, נו, מה? תנו לי תשובה. נערי, אתם תלמידי חכמים משתבר שמולד. לא, מי החבר הכי טוב של העני? לא! ביטוח לאומי. מה? מי אמר עכשיו? מי אמר מה? מי אמר הרחוב? הרחוב. הבחוץ. הבחוץ זה החבר הכי טוב של העני. למה? הוא מחפש חברה, הוא לא מוצא, הוא לבד. העיוור, מי החבר הכי טוב שלו? הכלב. הכלב שמוביל אותו. לא, זה לא נכון? המצורע, מי החבר הכי טוב שלו? הרופא. מישהו פה רוצה שחבר שלו יהיה רופא? מישהו פה בא למיון ואומר, השתבר שמה הגעתי הביתה. ומי החבר הכי טוב של החסוך בנים, מי יודע? מי אמר אשתו? אשתו אומרת הגמרא. אבל מה אשתו? מה אשתו? אומרת הגמרא שעצבותה, העצבון שלה יותר גרוע משלו. לכן כשהוא בא לפרוק לה, הוא פורק אצל מי שרוצה לפרוק אצלו. אז הוא בודד. קהל קדוש, נעריה. זה היה ככה חצי ראשון של המדרש.
עכשיו אני רוצה להגיע איתכם לאיזשהו נקודה יפה בהגמרה הזו, שעד מה שעכשיו דיברנו זה פשט. אם יהיה לכם מוח להקשיב, ויהיה לכם, ויש לכם, לב לקבל, בואו תשמעו מה אומרת הגמרה על ארבע האלה. אומרת הגמרה, ורובה דרובה, ורוב ישראל הם ארבעת העניים שנחשבים כמת. רוב ישראל כמעט כולם הם ארבע שנחשבים כמתים. הכוונה, רוב ישראל הם מצורעים, עניים, עיוורים וחסוכי בנים. אומרת הגמרא שלא כך סברו רבותינו, שאני לאו דווקא אני בכסף, אלא אני בשכלו, דל בדעתו. אתה בא לדבר עם בן אדם, הוא אומר לך, לא, עזב אותי, עזב אותי, עזב אותי. אבל בוא קצת, תלמד, לא, לא, עזב, מה שאני יודע מספיק לי. אומרת הגמרא זה אני גדול. בוא, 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 צדיק שלי, בוא לשיעור תורה. בוא תלמד קצת חוכמה. אומר לך, אני מאחל לך את החוכמה שלי. בוא קצת תלמד חוכמת חיים. אני עברתי את החיים. אומרת הגמרא זה אני, וזה מסכן. ורוב העם שלנו בדור שבא בו משיח, מתנהג כעני. לא רוצים ללמוד. אתה בא לבן דודו לו, אחי, אל תלך לטקסס הולדם. אל תלך. מי אתה שתגיד לי? אומר, אני הייתי שם. נו, היית באז, גם אני רוצה להיות. אבל אני הפסדתי את החיים שלי שם. אתה לא תגיד לי מה לעשות, תשאיר אותי. אבל למה אתה כזה אני? למה אתה כזה טיפש? קח טיפה שכל. כך אני מעשיר אותך. אני גורם לך לא להפסיד. אתה בא לבחורה אחרי השיעור, בוכה לך. בוכה לך, אומרת לך, הרב, אני גמורה. אתה אומר לצדיקה, את רוצה קצת קצת לצאת מהמשבר? תתחזקי באמונה. תתחזקי בביטחון. תתחזקי בצניעות, בקדושה, בתארה. לא, לא, זה כבד עליי. לא יודע, תגידי מה לקרוא פרק תהילים, אני אקרא. תגידי מה, את משוגעת? מה, פרק תהילים משתנים? לא, אני לא, אני לא, אני לא. מה, אמרתי, מה זה אני לא? את תראי איך את בוכה. נכון, אני בוכה, קשה לי. נו, אז תשתני. אני רוצה, אז תעשי. אני נסה. את לא נסה מספיק. לא נכון. עם מי את מתווכחת? טוב, מה, מה, היום יום רביעי. מחר באיזה יום חמישי? מה אתה חושב מחר ביום חמישי? היום אני מאמין שאת הולכת לשום מקום אחרי השיעור הזה. לא, אני דווקא הולכת. לאן? ידיד. נו, את רואה שאת פגרת? מה יעשה לך עכשיו ידיד? ילמד אותה חושן משפט? מה, יורד דעה? מה, אור החיים? הלכות... ברכות השחר? מה, אתם לומדים חברותה? לאן? טוב, ספרי לי מחר מה את עושה ביום חמישי. יוצאת עם חברות, לאן? לאיזה פאב? תגידי, את פגרת. יודעת מה זה פאב? ברור. מה זה פאב? מוזיקה, שותים, עפים. אמרתי לו, לא, פאב זה פה אין ברכה. היא לא מבינה מה אמרתי לה. אמרתי לה, ראשי תיבות פאב. לא יודע, תגידי לי, לאן את הולכת? את יודעת מה תמציא בפאב? בבר? מה זה בר? בוא, רקובים. כולם רקובים שם. מה תמציא שם? לא, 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 זה לא עובד עליי. מה, אתה מנסה להחזיר אותי בתשובה? ברור. למה? אני רוצה שתקבלי שכל. תבוא לשיעור תורה, תתחכמי. תבוא לשיעור תורה, תהיה יותר בריאה. תתקדשי, תהיה יותר צדיקה, תהיה יותר קרובה. גם אם יהיה לך משבר, יהיה לך קל לעבור אותו. גם אם יהיה לך איזה פלטה, את תדעי לקום ממנה. גם אם יהיה לך ניסיון, את תעברי אותו. גם אם יהיה לך איזה תקלה, את תתקני אותה. אומרת הגמרא, בעיית הדור תהיה עניות. איפה? דלות במוח. לא רוצים להבין. אתה בא לבחור בן 17, אתה אומר לו, הבנתי מאח שלך שהתחלת לעשן גרס. רפואי. אה? רפואי. אמרתי שלך על הבריאות. מה רפואי? תגיד, אתה משוגע? אתה יודע, זה מתחיל גרס, מתחיל אחר כך טיפה יותר מזה, אחר כך חומר טיפה יותר מזה, ואז אתה מגיע למצב שיום אחד אתה צריך גמילה, ואחר גמילה, הסתכלו עליך כאיזה נרקומן.
או על איזה אדם מסתול לגמרי, שמי ירצה אותך? איזה אישה תרצה אותך? איזה אישה צדיקה שתביא לך ילדים צדיקים, תיקח בעל סטלן כמוך. לא מקשיב. מי אתה שתקבע לי? אתה לא תגיד לי מה לעשות? בסדר. אתה פוגש תוך 4 שנים גמור. זקוק לטיפולים נפשיים, לפסיכיאטרים. הוא בעצמו פסיכופת. אומרת הגמרא, למה? למה הוא הגיע למצב שהוא חשוב כמת? כי הוא עני, הוא דל במוח, הוא לא רוצה ללמוד. אומרת הגמרא, ושמדובר על מצורע, מי הוא מצורע בדור שבא בו משיח? שרוב הדור כזה. אמרנו, מצורע זה אחד שהוא מה הוא? מסוכן להתקרב אליו, נכון? הוא יכול להדביק, נכון? אומרת הגמרא, המצורעים זה החברה הרעה שיש אצל האנשים. תראו את החברה של היום. בחורה גוררת בחורה, גוררת בחורה, גוררת בחורה. אומרת לה, בואי. אומרת לה, לא, זה לא בשבילי, בואי. יש לי מישהי פה, פה, לא מאזור שלכם, אבל ממש בהיקף, ברדיוס שלכם. בחורה בת 36 נשואה עם 5 ילדים. סיפרתי את זה באיזה כמה שיעורים שלי. היה לה קצת משבר בבית, עם בעלה. זוגיות מדהימה, אהבה מטורפת. 5 ילדים, בחורה בת 36. חברה שלה התגרשה שנה לפני, מה אמרה לה? בואי, אני תדעי, אני יצאתי גם מה... אז בואי. בואי! תקשיבי לי! הלכה איתה! הלכה איתה! היא מתקשרת אליי אחרי כמה שבועות, אומרת לי, אני בתסכול של החיים, מה קרה? אומרת לי, לפני 3 שבועות הייתי עם חברה באיזה מועדון. נו, ו? והתמסטלתי. ו? אני נשואה עם 5 ילדים. ו? ואני לא זוכרת מה עשיתי באותו לילה. אמרתי לה, ו? אני רק זוכרת שקמתי באיזה מיטה של מישהו. נשואה עם 5 ילדים. פרקה משפחה. אומרת הגמרא, דור של מצורעים. מסוכנים להתקרב אליהם. אתה היום מתקרב למישהו, מאמין בו. נותן לו מקדמה לעבודה, אתה מתקשר אליו, הוא לא זמין. גמר אותך. עשה אותך חולה. דור של אנשים שהורסים אחד את השני. דור של חברה רעה. דור שמסוכן להתקרב. היום אתה סומך על מישהו, לידך נוסע באוטו. אתה סומך עליו, מספר לו. לא רק שהוא הולך והוא פותח את מה שסיפרת לו, הוא גם משנה את הדברים שמה שאמרת לו. אתה אמרת לו בכלל שזה בא מההוא שנתן 200. והוא הולך מספר שאתה זה שהבאת 300. הוא משנה את הכל, הוא פותח עליך. איך אמר דוד המלך? גם מי שלא מיישר בטחתי בו, אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. האדם הכי מסוכן לאדם זה מי שקרוב אליו. זה בסוף יפתח עליו. זה בסוף יגמור אותו. אוי ואיש, אנשי ביתו. בחוץ ירימו אותך, בחוץ יתמכו בך, בבית יגמרו אותך. הקרובים שלך ישפכו אותך. אומרת הגמרא, הכי הכי מסוכן בעולם. זה הקרובים. כי התקרבת אליהם. למה הם נקראים קרובים? כי אתה קרוב אליהם. בגלל שאתה קרוב אליהם, אתה בסכנה. ודור שבא בו משיח, קרובי האדם, הם סכנת חיותו ובריאות נפשו, שאשר מי שמשפיע על הקרוב, הוא רק המקורב לו, אפילו בדבר הקטן. יש לך מישהו רחוק? קילל אותך. אתה לא מתייחס. למה? רחוק, מיכאל. יש לך מישהו קרוב? רק זרק לך איזה מילה במקום, אתה נפגע. למה? כי הוא קרוב אליך. אומרת הגמרא, והקרבה לאנשים הופכת אותנו בסופו של דבר לסכנת חיים. כי היום כל בן אדם שאתה מתקרב אליו הוא מצורע. הוא מסוכן. בוא נלך, בוא נעשה, בוא, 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 בוא. אומרת הגמרא, זה דור של מתים. שגוררים אחד את השני, את החבר את החברה, את הידי, את הידידה, גוררים אחד את השני, דבר עבירה וערבה. אומרת הגמרא ושומה, זה דור של עיוורים. לא רואים את המציאות. לא רואים לאן הם הולכים. מי הוא החכם? הרואה את הנולד. מי הוא החכם? סוף מעשה מחשבה תחילה. תראה איזה דור נהיינו. דור של עיוורון. דור שלא רואים את האמת, לא רואים את מה השם מבקש מאיתנו, לא רואים שום דבר בעיניים. קל קדוש נהריה,
אנחנו נמצאים בדור של אנשים עיוורים. אולי הם רואים בשתי העיניים שלהם. אבל מה הם רואים? רק שטויות. מה הם מסתכלים? רק לכלוך. מה הם אוהבים לראות? רק שטויות במיץ עגבניות. לאן הם אוהבים לנסוע ולראות דברים? איפה שיש דברים מלוכלכים. הם כבר לא רואים שום דבר נקי בחיים. אומרת הגמרא, זה דור של מתים, שכבר אין טהרה בעיניהם, ואין קדושה בליבם. היום אתה שומע כל יום, אנס חדש צץ לך. עוד מטריד. עוד אחד שלח עם נשים נשואות. עוד אחד שצילם 30 חיילות. עוד אחד שהיה מעורב ב-20 אנשים, אנסו עוד ילדה קטנה. עכשיו יש איזה 8 פרשיות. מורה באיזה בית ספר, אנסה ילדות. פרשייה בדרום, בחור, לא, לא מפרסם את השם שלו, פרשייה חמורה של הטרדות ואונס. ואז אתה אומר לאנשים, למה אתה שולח את הבת שלך לאלת? שתראה את החיים, חיים פעם אחד. אתה עיוור! הוא אומר לך, לא, אתה חשוך. אני חשוך, אבל יש לי אור. אתה, יש לך הרבה אור, אתה רואה אור, אתה רואה הכל ורוד. אבל עוד יהיה לך חושך, תחכה. אומרת הגמרא, אתה תראה הרבה עיוורים, רואים בשתי עיניים, אבל רואים לא נכון. הם מסתכלים, הם רואים, הכל נראה להם בסדר. אבל בסוף העיניים האלה מחשיכות. אומרת הגמרא, למה העיניים נמקעות? גמרא. למה העיניים נמקעות מתקעות? באבון הצער והיסורים שעובר האדם. יעקב, רבותינו, קדושים, התעברו. למה? צער היה בליבם. עצב בליבם. ושאדם מגיע לצער ועצב, הוא בוכה. ומרבה דמעות, אומרת הגמרא, מביא חשיכה. מי שבוכה הרבה, מתקעות עיניו. הוא מתחיל לראות חשוך. נהיה לו פה שחור מתחת לעיניים. לכן אומרת הגמרא, כאשר נפטר לאדם מישהו קרוב, מותר לו לבכות מתוך 7 שיושב, ו-30, ושנה שהוא אבל, מותר לו לבכות 3 לבכי. אסור לבכות יותר. שמא לא יתעבר מרוב צער. דוד המלך, הששני, מה אמר דוד המלך? מרוב שבכיתי על הספק, כל אומר דוד חטא אינו אלא טועה. אומר דוד המלך, אני מרוב שבכיתי על מה שאפילו לא עשיתי, איבדתי את העיניים שלי, כבר לא ראיתי כלום. רק ניגנתי, רק זימרתי לקדוש ברוך הוא. אתה אומר לבן אדם, איך אתה נותן לבן שלך את זה? איך אתה נותן לו? איך אתה נותן לו? מאיך השטויות, יא פרימיטיבי? תפסיק. תהיה ליברלי. תהיה פתוח. תיפתח. נראה עוד מעט מי ייפתח. נראה עוד מעט מי ייפתח ולמי ייסגר. נראה עוד מעט, עוד טיפה נראה. אתה רואה אנשים, אתה מדבר איתם, עיוורים. לבריאות. עוד אפצ'י אחד כזה, אני יוצא ידי חובת השיעור. אתה אומר לבן אדם, תגידי שאלה אליך. מה אתה אומר לילדים שלך במסך בטלוויזיה בבית? אוי, שטויות, תעזוב אותך. יש שם גם דברים טובים. אז בוא תגיד לי, באמא שלך. אני רוצה גם להכניס את הממיר הזה. מה זה טריפל דאבל, דאבל טריפל? במה זה? גם אני רוצה דאבל טריפל. רק תגיד לי, בדאבל טריפל, מה יש שם בדאבל? ואז הוא אומר לך, יש חדשות. נו, כל יום לשמוע על זנים חדשים, וכל יום לשמוע שאנשים, נו, ומה, מה יצא לי מזה? רק חרדות? רק פחד? רק פאניקה? יש שם גם סרטים טובים, תן לי דוגמה סרט טוב. יש הרבה סרטים של מוסר. נו, בבקשה, בבקשה. תגיד לי, אני רוצה לראות בבית עם הילדים. למשל, נו, תחשוב. על מה אתה מדבר שהוא טוב? משהו מוסרי, משהו כיבוד הורים, משהו כמו נשק לימה את הידיים, לטפל בה שהיא מבוגרת. אוי, לא חסר סרטים כאלה. אמרתי, עזוב מה חסר, מה אתה רואה? מה הילדים שלך, העיוורים האלה, רואים? הם רואים מהיר ועצבני 9. אמרתי לו, ושם הכל צנוע? כולם צדיקות? ווין דיזל צדיק יסוד עולם? וקריס רוק? הוא בכלל הלהיט של הרוק?
לירוק? נו, ובוא תגיד לי מה לא בסדר שם. אמרתי, בוא תגיד לי מה אל שלך לומד. לקחת את האוטו שלך בלילה, לגנוב לך לנסוע על 200 למות? יא טמבל? בוא תגיד לי מה יש במסך שהבן שלך בלילה נרדם איתו, בבוקר קם יותר טוב. יש שם שיעור על כיבוד הורים? לא. יש שם מוסר על חינוך הילדים? לא. יש שם הלכות כיבוד הורים שצריך לשקל לאבא את היד, לא לענות לאבא, לא להתחצף? יש את זה שם? לא, אתה עונה שלא. אז מה יש שם? אומר לך, כדורגל. אתה אומר לו, בסדר, מה הילד שלך צריך לשמוע שהשופט בן של יונה? והיונה אפה עם הלא של זית, מה זה גרגוס? ומי שלא קופץ אדום, תגיד לי, אתה טמבל? אתה יווני. או, אפרופו, אומר לך יוון, יש מוזיקה יוונית טובה? אמרתי לו, לדוגמה, אומר ניקוס וארטיס. תגיד לי, אחרטיס, אתה מפגר. אתה מפגר. יש זמרת שהם יחזיר אותה בתשובה. היא יצאה מהארון. כאילו זה ג'וקים. לא יודע, כאילו, לא יודע, יצא מהארון. ראיתי כתבה ביום שישי שהיא נתנה כוח להרבה ילדות להגיע למסקנה שגם הן מרגישות כמוה, רק לא היה להם את האומץ והתעוזה לומר זאת ברבים. ועכשיו היא החליטה לצאת מהארונות. הייתה שם מישהי אמרה, אני יצאתי מהמדף. מישהי אחרת בטח יצאה מהמגירה. עוד מעט תראה מישהי עם קולב. אתה נותן לבת שלך לראות את זה בחדשות? פלונית אלמונית החליטה בקבל עם ועדה לומר את אשר הליבה יצאתי מהארונית של הום סנטר. מה, תגיד לי, אתה מפגר? זה מה שאתם רואים, את זה מה אתם לומדים, מזה אתן מושפעות ומושפעים, זה מה שהילדים שלכם גודלים, אתם משוגעים. אתם עיוורים, נו אז מה אם אתם רואים? אתם עיוורים, נו אז מה אם אתם רואים? אתם בחושך, נו אז מה אם אתם חושבים שלכם אור? אתם בחושך. אומרת הגמרא, לכן חסוך בנים בא אחרי סומה, שיש הרבה שיש להם ילדים, אבל הילדים האלה הרסו להם את החיים. אין היום כמעט הורה במדינת ישראל, גרמניה, יוון, 2022. מה שקורה פה היום, ההתבוללות שיש פה היום, החושך שיש פה היום, השריפה אולי, לא מסריפות, גם זה יגיע. המסרפות שאנשים בלב, בנפש, מרגישים פה, זה מה שהיה בגרמניה. וההתבוללות, והתרבות, עבודה זרה, ותרבות הגויים, והמסכות, והתוכניות, והשידורים, והתשדירים, וכל הסרטים, והסדרות. תזכרו, זו הייתה מטרת יוון. שתהיה עם כיפה, ותאכל סרטים, ותחיה בסרט, ותאכל סרט, עד שהסרט שלך ייגמר מאוד. היום נפטר יוצר הסדרה בני אור, בגיל 39. אף אחד לא נשאר פה. אף אחד לא יישאר פה. ועם מה נבוא לקדוש ברוך הוא? שהיו לנו עיניים וראינו דברים אסורים. שהיה לנו כסף והשארנו אחרים עניים. שהיה לנו הזדמנות, כמו שעשה פה הדיר, רוברט ומאור הצדיקה. היה לנו סכום, היה לנו כסף, היה לנו אפשרות להציל עוד בן ישראל אחד. ובמקום זה אנחנו קראנו שטויות, במקום לעסוק בזיכוי הרבים. ובזה מסיימת הגמרא, שאחרי אני מצורע סומה וחסוך בנים, הכוונה היא לא לאנשים שבדור האחרון לא יהיה להם ילדים, יהיה להם ילדים. אבל הילדים האלה יחסכו מהם חיים. מה זה חסוך בנים? שיהיה לו בנים, שלא יחסוכו ממנו שנייה אחת של בכי בחיים. כי הוא גידל אותם
לא נכון. חינך אותם, לא נכון. במקום חנך אותם לתורה, מצוות ומעשים טובים. ובזה אני מסיים את השיעור פה נהריה. באה הגמרא ומסכמת את הברייתא הזו. ואומרת הגמרא, ומה לומדים אנחנו מארבעה החשובים כמת? שמי שאחרי השיעור הזה ילך ויחיה אחרים, ילך וייתן לאחרים חיים. בעבור מה? בעבור העני. שילך בעצמו ללמד חוכמה. ויקח עניים, ילמד אותם חוכמתם חיים. ואם יראה עניים דלים בכסף, ייתן להם מממונו, ויעשה איתם צדקה וחסד. אומרת הגמרא, זה מה רוצה הגמרא אחרי השיעור הזה? שלא תהיה אתה כמו מת, ותשאיר אותו כמו מת. אומרת הגמרא, אבל מצורע, מה נאמר? שאם אתה רואה אנשים בודדים, אתה רואה בן אדם שצריך זיווג, תחפש לו. אתה רואה אישה שרוצה זיווג, תחפש לה. אל תשאיר אותם לבד. אתה רואה בן אדם שעכשיו חולה בבית, לך תעשה מצוות ביקור חולים. אתה רואה אדם שמסכן, מסכן, מסכן, יש לו בית אבל שהוא יושב שם. אתה יודע שעכשיו הוא קצת לבד, לך תהיה איתו, אל תשאיר אותו לבד. שמה לא תשאיר אותו מצורע. שמה אתה, לא תהיה זה שאחראי על הצרעת שלו. אומרת הגמרא לכן, ילך אותו אדם, וילך ויהיה, יהיה חברותה, יהיה חבר לאנשים בודדים. לך, לך, תגן על חלשים, לך, תן גב לאחרים, לאלה שאין למי שיתן להם גב. אומרת הגמרא, ומה ילמד אחרי השיעור הזה על סומה? שתפתח את העיניים לאנשים, כמו השיעור הזה. תפתח לאנשים את העיניים, תארגן שיעורי תורה. שלח תקציר, אולי מישהו מזה יחזור בתשובה. אולי מישהו ישנה את העתיד הרע שלו, השחור שלו. המוות הידוע שלו, בעודו חי על שתי רגליים הולך. פתח לאנשים את העיניים. ואם ראית אדם שקשה לו לעבור מעבר חצייה, או כמו עיוור, תעביר אותו, זקן, זקנה. אם אתה רואה שאנשים בוכים, עוד שנייה מהבכי נהיים עיוורים, תחסה להם את הדמעות, תרחם עליהם, תתפלל עליהם. תוציא אותם מהעיוורון שלהם. ואתה בעצמך אחרי השיעור הזה, תפקח עיניך ואל תראה שווא. תפקח עיניך ותראה טובות בעיניים. ואין טובות אלא תורתנו הקדושה, תורת אבות. אחרי השיעור הזה, קח את חסוכי הבנים, קח את אותם אנשים שיש להם ילדים, תביא את הילד לשיעור תורה, פתח את העיניים, שאבא שלו מהעיניים שלו לא יסבול מהילדים שלו ויבכה מהם, בזכות שלמד אותו מוסר תורה, דרך ארץ וערכים. ואתם הילדים שיושבים כאן, לעולם תזכרו, תכבדו את ההורים שלכם. כי אם לא תכבדו אותם, לא תתנהגו אליהם בכבוד, אתם תגרמו להם להיות מתים, עם דמעות בעיניים כל החיים. והם עם הילדים שיש להם, הם יהיו נקראים חסוכי בנים. זה מה אני רוצה אחרי השיעור הזה. זה מה אני רוצה אחרי ארבע נחשבים כמתים. תחזקו אחרים. תרחמו על אחרים. תעשו למען אחרים. תראו את העם שלנו, איזה עם מסכן יהיינו. אני אתמול יושב באופה מבגדד, בשכונת התקווה. באה לי בחורה, בוכה את החיים, אומרת לי, אני במצב שאני לא רוצה, אני לא יכולה להירדם ואני גם לא רוצה לקום בבוקר. אין לי חיים. איך הגענו לזה? היינו עיוורים. היינו עניים, טיפשים, לא רצינו ללמוד חוכמת חיים. היינו עיוורים. היינו מצורעים. התקרמנו מצורעים. התקרמנו לחברה רעה. ובסוף, או לא באו לנו בנים, ואם כבר באו לנו, ואיך שאנחנו גדלנו, וככה אותם גידלנו, הם אלה שירסו לנו את העתיד שלנו, בהרבה דמעות שירדו מאיתנו. כי לא חינכנו אותם לתורה מצוות ומעשים טובים. אני מקווה שההגעה שלי לפה הייתה מחזקת.
אני מודה ומתוודק ולם ועדה, אני אומר, אני באתי לפה כדי שנשנה. לא כדי שנתקרב ונקרב, כדי שנחליף צעד, כדי שנהיה מעבירה לתשובה. כי אותיות עבירה זה עבר ה, עבר מהי, עבר מאבא, עבר מהשם. ותשובה זה תשוב אי, תשוב לאבא. אני באתי לפה שנשוב אליו. תחזרו. אם לא תחזרו, אתם עוד תרצו לחזור אחורה. ולחזור אחורה צדיקים שלי אי אפשר לחזור. הימים שעוברים לא חוזרים. אתה בן 19, אין 18 יותר. אחר אתה בן 20. ושתגיע ל-50, אין 49, יש 51. הימים לא חוזרים. ומה שהיום לא תספיק, מחר יהיה מאוחר. מה שלא תשנה היום, מחר תבכה למה לא שינית. אבל תזכור, היית פה בנהריה. בשיעור שארגנו שלושת המתוקים האלה, עדי, רוברט ומאור. עשו את זה לא בשבילהם, בשבילכם. שכל השיעור הזה לא נשמע את ניסים רביבו ולוי אלפסי. שנשמתם תהיה צרורה בצרור החיים. ושהמזמינים של הערב יראו אושר וחיים. ואני מקווה שבאמת היה שווה להגיע. התחזקנו קצת? התחזקנו נשים? גברים התחזקנו? השתבח שם עולם. קהל קדוש רגע לפני שיוצאים. שלושה דברים. דבר ראשון, שבוע הבא אני באקו. תלוש? אברהם, יש פרטים? אז מי שרוצה להיות מעודכן, לקבל את הפלקט באותו יום, לפני, להיות מחובר לערוץ שלנו תמיד. אפשר בשני אפשרויות. בשתי אפשרויות. אפשרות אחת, אני אתן לכם טלפון, תשלחו הודעה, צרפו אותי עם השם שלכם והעיר. כל עיר שאתם רוצים להיות מעודכנים. רוצים רק נהריה, רק נהריה, רק אקו, אקו. רוצים נהריה, אקו, תרשמו את הערים. את העיר שרשמתם עם השם שלכם, זה העיר שתקבלו לזה תמיד עדכון. איפה נהיה? כתובת, פלקט, תאריך, שעה, הכל. אז מי שרוצה להיות תמיד מעודכן, ירשום הודעה למספר שניתן לו, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. 050-63-222-63. שתיים, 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 שש, שלוש. צפת רחוק לכם, נכון? צפת. כן, אוקיי, אז את העדכונים והפרטים, עוד לא מודכנים הפרטים. יש פה בחיפה שיעור. השבוע? שבוע הבא. מי שירצה להירשם, יירשם. אפשר גם בטלגרם לרשום הרב רונן שאולו, ויהיה לכם את הערוץ, תעשה ג'וין, אתה תהיה מחובר אונליין. דבר שני, מי שרוצה להזמין, ג'וינט, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, כמו שהזמינו הצדיקים פה בנהריה, לעיר שלכם, לכל עיר שמנה באתם, למושב, ליישוב, לבית, לבית כנסת, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לרפואת, לעילוי נשמת, להצלחת, מתנה לקדוש ברוך הוא, לכל סיבה וסיבה, לזכות את עם ישראל, מי שרוצה להזמין שיעור ולעשות דבר ענק, 052-977-10-33. אל תלכו, כי 052-977-10-33. לפני שאתם הולכים, שני דברים. אני מחלק לכם פה ציציות. מתנה, מתנת המזמינים של הערב. מתנה מברק איתך הצדיק. ומי שרוצה לרכוש את הספר של האמא והבן, עם הסיפור של האמא והעין, שדרשת אותו באקו לפני 5 שנים כמעט. סיפור שלא נשאר לאף אחד עין יבשה ממנו. למי יש פה את הספר? היית בדרשה. אז יש לנו היום פה את הספר, ספר מדהים. להורים, לילדים, למבוגרים, לילדים, צעירים, נוער. מי שירצה יבוא למיכאל ויוכל לרכוש את הספר. ספר שאין אחד שלא יתרגש ממנו. אז מי שרוצה בעזרת השם יוכל לבוא לרכוש את הספר האמא והבן. מתנה מדהימה למשפחה, לאנשים שאין להם כיבוד הורים, לילדים שלא מכבדים הורים. אחרי הספר הזה, אף אחד לא יישאר אדיש, אף אחד לא יישאר עם עין יבשה. כל אחד ידע אפילו בהזדמנות אחת אחרונה, שאמא יש רק אחת בחיים.
אז מי שרוצה בעזרת השם יכול פה לבוא לחבר'ה שלי. עוד דבר אחד, לגבי הציצית. רבותיי, זה לא סתם מצווה. מהר, בחשבון מהיר, ציצית בגימטריה, כמה זה? ציצית בגימטריה. ציצית בגימטריה. צדיק זה כמה? 90. 590. ציצית, כמו שנשמעת, פעמיים יוד. מה זה, זורקים פה סכומים כאילו זה שטרות. 600. באיזה גיל יהודי מחויב להתחיל את המצוות? כמה זה ביחד? לכן כל המתחייב במצוות ושם עליו תלית קטן, כאילו מקיים את כל התורה, שהיא 613 מצוות. אני רוצה להגיד לכם משהו על ציצית, שנשים לפעמים יותר חזקות ממכם. פעם אמרו לי, נשים חופשי בשיעור. אני גם רוצה. אמרתי, למי? לי. אמרתי לך, אסור. ואתם לא רוצים, בואו תקשיבו. אני חייב לקריא לכם משהו קטן על ציצית, כי הבטחתי לצדיק הזה אדיר. אומר הרוחיים הקדוש, מה הסימן של אישה בחתונה? מה הסימן שהיא הקלה? סמלה? לבנה. מה הסימן שאדם עובד צבאי? חולצה? צבועה. מה הסימן לאישה צנועה? בגדים? צנועים עם כיסוי. ומה הסימן לאדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא? תלית וציציות. שמי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, איך הוא אומר לו אהבה? שם ציציות ולא רואה בעיניים כלום. אז מי שרוצה תלית קטן, מתנת רבי ברק הצדיק, יקבל פה ממני באהבה, אני תכף יחלק לו, אחרי שרבי חנניה והקדיש, אני אחלק לו מתנת תליתות באהבה גדולה, ומי שרצה לרכוש את הספר, בכמות שיש לנו כאן, מוזמן לרכוש. נהריה, הייתם קהל מדהים. היה לי תענוג איתכם. הקדוש ברוך הוא יברך את כולכם, בכל הברכות שבתורה. ולמזמיני הערב מגיע, מגיע תודה וכפיים, מגיע להם תודה. מגיע להם תודה. השם יברך אתכם, קהל קדוש נהריה, רבי חנניה בן הקדשי אומר. רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. Thank you.